אשמח שתשיר. שרה? הנה שרה. היום יום הולדת. והלאה. יום הולדת, חגיגה נחמדת, מה נעים ומה נחמד, שכל בן וכל בת לא נולדו ביום אחד, רק ביום הולדת, רק ביום הולדת. איזה עוד שירים יש? איזה יום הולדת נחמד יש לנו. איזה עוד שירים יש? מולדת לילד, השמחה לילדים, יום הולדת לילד, השמחה לילדים, בידיים וברגליים טרח טרח טרח, לה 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 לה, 1, 2, 3. את מכירה עוד שירים, איילת? איזה? רוצה לשיר עוד שיר? איילת, את רוצה לשיר עוד שיר? רוצה שנשיר אוגה אוגה בשביל האוגה? שילי? אוגה אוגה המגל נחוגה מסתובב כל היום. את לבד? רגע, עכשיו הילד. איילת לבד. עכשיו הילד שרה. כן. את רוצה לשבת ולשיר? לשבת, לקום, יופי, לשבת כל היום. יופי. אוכלים עוגה? רוצים לאכול עוגה? אפשר לאכול כדור? אתה שומר עליה, יופי. אנחנו שומרים עליה ביחד. נאכל עוגה? כן. יאללה. יאללה. את רוצה מהאף של פועדוב? בואי נשים את זה בצד, כי נראה אנחנו לא עובדים. לא, יש וידאו, זה... אני יודעת, כי מדניאל זה 21. מדניאל זה בול. יש, סבלנות. אמא, סכין מריחה גם מספיק טוב. אמיר, יש פה אימא. יש לי אימא. איילת, את רוצה שאני אתן לך את האף של פועדוב? כן, ככה? את האף או את האוזן? את האף. זאת תהיה החתיכה של הילד, האף. אז אין לו אף? צלחת? היה צלחת קטנה? הנה צלחת. עכשיו, מי רוצה לעזור לילד לאכול את העוגה? אף אחד, רק הילד אוכלת. אני רוצה. הנה, בואי, רדי מהכיסא ולכי לסבתא שלי והיא תעזור לך לאכול את העוגה. כפית, מה זה עכשיו? סבא הנה עוזר לך לאכול עוגה. לכו, תאכלו עוגה. נו, מי הילד הבא? דניאל אני חושב, לא, נמרוד. נמרוד, איזה אזור של איפה אתה רוצה? רגל? את הרגליים. רגליים, זה אומר שתזכה לגדול עוד קצת. שיהיה ארוך רגליים. שיהיה לך היום את השקש שעוד נקבעתי. כל הילדים